שאנחנו היינו מדברים על כמויות טנקים אדירות, וכל הזמן היינו שואלים האם העיראקים ישלחו 5 דיוויזיות או 7 דיוויזיות. עכשיו, לא כי היינו פסיכים, אלא כי מה שעצר את צה"ל במלחמת השחרור בטול כרם, ולכן המדינה היא רק 12 קילומטר עד הקו הירוק, זה צבא עיראקי. ומה שעצר את צה"ל במלחמת יום הכיפורים ברמת הגולן, כבר אמרתי את זה, זה צבא עיראקי. ולכן לא סתם אנחנו דיברנו על צבא עיראקי, ועשינו פעולות משוגעות, שאי אפשר אפילו לדבר עליהן, בשביל שיהיה לנו התראה יותר טובה להגעת הצבא העיראקי, כי הטראומה של יום הכיפורים הייתה נוראית. פתאום עמדנו מול מסה עיראקית שאף אחד לא ידע עליה קודם. ידוע, הייתה ידיעה פה, הייתה ידיעה שם, אבל אם אתם שואלים על הפתעה בזמן המלחמה, הפתעה אדירה. פתאום צבא העיראקי הופיע. עכשיו, מה זה פתאום? הוא נוסע 100 קילומטרים. לא ידע. לא הבנו מה...